טוב, אלן, אני באה מז'אנר קצת אחר. אני דוקטור נעמה כץ, אני מרפאה בעיסוק במקצוע. אורי ינאי אמר קודם, אני אורי ואני עובד סוציאלי, אז אני נעמה ואני מרפאה בעיסוק. אני באה מהז'אנר של הרגש. 24 שנים אני מטפלת באנשים עם אחרי משברים נפשיים. בשנים האחרונות התחלתי לחקור את כל הנושא של הקשר בין עורך הדין, התקשורת והקשר בין עורך הדין לנפגעי העבירה. הרבה בזכות דנה ודקלה שיושבות כאן בינינו, ונחשפתי ככה לעולם חדש ומורכב ועם הרבה מאוד רגש שאי אפשר לשים אותו בצד, גם אם נורא נרצה. אז אני כאן היום כדי להנחות את המושב המאוד מאוד משמעותי הזה של האב והאבות של הוויקטימולוגיה בישראל. מכיוון שאנחנו לקראת ארוחת צהריים, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להכניס גם קצת שינויים בסטינגס, אז אנחנו ננסה לעשות את זה. שני דברים משותפים לכל ארבעת מייסדי תחום הוויקטימולוגיה בישראל, ואפשר גם לומר מראשי וראשות התחום בעולם. ראשית, גוף המחקר של הארבעה אנשים שנציג אותם היום הוא כה עצום ורחב שלא ניתן להזכיר אלא את קצה קצה קצהו היום. שנית, כולם ממשיכים להתעניין בתחום, לחקור, לעשות, ובכך מהווים דוגמה לכולנו, חוקרים צעירים וצעירים פחות, צעירים בנפשם, תרחיבו את זה איך שאתם רוצים. ואני רוצה להתחיל באם של של הוויקטימולוגיה שלא נמצאת איתנו כאן היום, ואנחנו בכל זאת נציג אותה ונשמיע את קולה ונאפשר לה בדרכים שלנו להשמיע את קולה. אני רוצה להציג את פרופסור שרה בן דוד. למי שפחות מכיר ומכירה, אני רגע אתאר אותה ואגיד עליה כמה מילים. אז פרופסור בן דוד למדה לתואר הראשון בסוציולוגיה וכלכלה בבית הספר הגבוה למשפט וכלכלה, אותו סיימה בשנת 1967. אני רק ציר זמן שיהיה לכם בראש. את התואר השני בחינוך ובמגמת מחקר סיימה בהצטיינות באוניברסיטת תל אביב בשנת 71, ואת לימודי הדוקטורט שלה סיימה באוניברסיטת בר אילן בשנת 83. רגע, נעצור רגע, להקל את כל המידע הזה. פרסומיה ופעילותיה המדעיות בתחום הוויקטימולוגיה הקנו להכרה בינלאומית, דבר שבא לידי ביטוי בפרס שהוענק לה באוגוסט 2009, על תרומתה לוויקטימולוגיה על ידי האגודה העולמית לוויקטימולוגיה, ובפרס שהוענק לה ב-2009, מ-University Center of Dubrovnik, על תרומתה להוראת הוויקטימולוגיה. נוסף על כך, היא שימשה כחברת הנהלה של האגודה העולמית לוויקטימולוגיה משנת 79, וכיהנה כ-12 שנה כסגנית נשיא באגודה הזו. לאחר שהייתה במשך שנים סגל בכיר באוניברסיטת בר אילן, והקימה את המחלקה לקרימינולוגיה שיקומית, עברה פרופסור בן דוד להקים את המחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת אריאל. בין חילושיה בתחום ניתן היה למנות את תביעת המונח ויקטימס, ויקטימולוגיה של הקורבן, המשגת הרעיון של דה-הומניזציה של הקורבן, שזה היה רעיון שמהווה בסיס לדרישת זכויות הנפגעים, כאלה שתבטנה את ערכו של הנפגע כאדם, ומחקרים בתחום האלימות במשפחה. אנחנו נזכיר את תרומתה לחקר האלימות בזוגיות כתופעה מורכבת, לרבות מורכבות ההגדרה של קורבן ופוגע, לרבות מחקריה בתחום של אלימות נגד נשים. אנחנו נביא כמה ציטוטים. בעצם אחד מהדברים שעשינו לקראת הכנס זה ראיינו את הרביעייה המופלאה הזאת. כל הסרטים יעלו לאתר העמותה האגודה בזמן הקרוב, ובינתיים הבאנו לכם דגימה קצרה. אז 4 דקות ששרה מביאה את קולה. מקווה שהטכנולוגיה תעמוד לטובתנו. שאלה ככה כללית, מה הביא אותך בעצם לתחום הזה של ויקטימולוגיה, של קורבנות? כמו כל הדברים בחיי, המקרה הוא פרי ההמצאה. ערכתי בביתי, אני לא זוכרת למה בכלל, אני לא יודעת איך הוא הגיע אליי, גם אני חושבת שהוא לא זכה, סטודנט. והוא סיפר לי על המרצה שלו, שהתחיל לדבר על ויקטימולוגיה, אמרתי לו, וואי, מעניין. ונסעתי אליו לבקר אותו, ודיברתי איתו, וככה התחלתי את הויקטימולוגיה. אני חושבת שכמו כל דבר בחיים שלי, המקרה הוא, איך אומרים, הפרי המצאה, המקרה הוא פרי המצאה, יש ביטוי כזה. אז אצלי המקרה הוא פרי המצאה.
בכלל זה שהתחלתי ללמוד זה מקרה, אבל זה סיפור למשהו אחר. אוקיי, אז המקרה הזה השפיע מאוד לטובה על קריירות של אנשים בעתיד, וככה מעניין, הסיפור הזה מעניין, המקריות הזאת. אבל אני רוצה לשאול, מאחר ואנחנו ביקשנו לדבר איתך במסגרת הכנס הראשון של האגודה הישראלית הבינתחומית לויקטימולוגיה, ויש לנו, אנחנו מאוד שמחים לראות שהצטרפו המון המון חוקרים צעירים מדיסציפלינות שונות, אם יש לך איזשהו מסר לחוקרים בתחילת דרכם, או גם לנו, הוותיקים יותר, בעניין של מחקרים עתידיים, של כיוונים עתידיים, כמו שאת רואה את זה היום? הדמיון והמקרה זה פרי המצאה. או שאתם שומעים ברדיו משהו, למשל, אתמול הייתה הפגזה. אני לא יודעת מי מכם היה במקלט, מי מכם היה בבית, אני, הבן שלי, אחד הבנים שלי, שלח את הנכד שהייתי בבית, כי אני לבד בבית, ואני בהתחלה לא קלטתי, לקח לי זמן לקלוט, שהוא שלח אותו בשביל לשמור כאילו עליי. נו באמת, צריכים לשמור עליי, אני לא קולטת את זה. זאת אומרת, למה נתתי את הדוגמה הזאת? כי התפיסה של הבן אדם היא לא תמיד תואמת את המצב שלו. כי נכון שאני בסדר, אתם שומעים אותי, אבל אני לבד בבית. ואם חלילה קורה משהו, אני לבד בבית. נכון שאני עצמאית ואני... אבל... זאת אומרת שכשאנחנו מדברים על ויקטימולוגיה, יש הרבה אנשים, בעיקר נשים, הבעל שלי אוהב אותי. הוא כל כך אוהב אותי, וזה שהוא מרביץ לי, זה כמו שאני מרביצה לילדים שלי. זה מאהבה. זאת אומרת, יש עיוותים קוגניטיביים שבן אדם לוקח בכדי להגן על עצמו. ואני לא בטוחה שתמיד צריך לשקף לאדם את העיוותים הקוגניטיביים, אלא אם כן הוא פונה לאיזושהי עזרה. אני לא יודעת אם עזרתי פה או... זה מאוד מעניין, בגלל שאת הרי טבעת את הביטוי victims victimology. נכון. אז בעצם את מדברת פה על הצעד הבא ועל השלב הבא של התיאוריה שלך. כן. אז תודה. השאלה השנייה שרציתי לשאול אותך, וזה דבר שמעניין אותי גם באופן אישי, האם את רואה קשר בין העיסוק בויקטימולוגיה לזה שאת אישה? עוד האם היחידה שלנו, הראשונה? את יודעת, אני, אתם יודעים עד כמה אני למדתי במגמה ריאלית, הייתי בין היחידות, הייתה עוד אחת יחד איתי במגמה ריאלית בתיכון, ואני כל הזמן, אני לא יכולה להגיד נאבקת, אבל אני כל הזמן אומרת שהעובדה שאני אישה, אולי מוסיפה איזה נופך, אבל אני לא נופלת בשום דבר מהגברים. למדתי במגמה ריאלית, הייתי מצטיינת במגמה, ואני אישה.